מה זה עושה לכם המפגש הזה עם ראש הממשלה? להתמודד עם הכאב, לרפא את הכאב. אתה יודע למה? מה אני מרגיש? שאכפת לי, כן. אכפת לי. אני יודע בדיוק מה אתם עוברים. אני יודע מה אתם עוברים. אני יכול להגיד לכם ש... אני אומר את זה, אתם צעירים, מאוד צעירים. אני הייתי יותר מבוגר לכם שהכי נפל. וגם אז היה לי מאוד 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 קשה. וחשבתי שהחיים שלי תמיד יהיו עם מין פגם עמוק. כן, כאילו חסר משהו, נכון? אז קודם כל זה נכון. אבל החיים אחר כך מתמלאים בדברים אחרים. אז תמיד יהיה החסר הזה. תמיד יהיה איזה... זיכרון של געגוע. אבל יהיו לכם הרבה הרבה דברים אחרים. זה אני אומר לכם לידיעה. יהיו לכם הרבה הרבה דברים אחרים. אבא שלי נהיה באסון הכרמל. אוקיי. שני נערים היו... עכשיו ישנו באיזה משהו, ואז פתאום יצאה שריפה. זה היה ב-2010, והוא היה בן שנתיים. אתה היית בן שנתיים. ב-4 חודשים. שזה השלט שלו, וזה הקלפי הצניחה שלו. הוא לבש מדים בזמן שזה קרה? כן, אבא נפטר ב-2009, כשהייתי בן שנתיים, ו... אז גם אתה מצרף לילדים שבעצם זכו עם את אבא מהסיפורים. כן. אבל בטח יש לך גם הרבה תמונות שלך איתו. נכון. התמונות הן מאוד חשובות. ואני מציע שכל אחד מכם באמת יישב עם אימא, מתי שיש לה זמן, מתי שיש לכם הזמן, מתי שאתם רוצים לדבר על זה. אי אפשר להכריח, זה צריך לבוא מבפנים. ותבקשו עוד סיפורים ועוד דברים. לפעמים הדברים הקטנים נותנים נורא להבין איך היה אבא. נכון? זה חשוב. לזכור את הפקים הקטנים ואת הדברים של מה הוא היה עושה, איזה אוכל הוא אהב לאכול, מה הוא היה עושה איתנו בשבת בבוקר, ודברים מהסוג הזה ש... שיתנו לכם תמונה ש... שבהמשך תוכלו גם אתם, כשתהיו יותר גדולים, יושעו לכם ילדים. ואתם תספרו להם על אבא שלכם, שהוא בעצם סבא של הילדים, שהם לא הכירו אף פעם. והם יוכלו משהו לדעת.